את הנסו יגון והנחה. זאת אומרת, היגון וההנחה בורחים, המנסים, הם לא רוצים לרקוד, אתה צריך להשיג אותם, לתפוס אותם ולהכריח אותם לרקוד. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? אל תברח מהרע. תהפוך את הרע לטוב. כי אסטרטגית, כל השיטות, אומרים לך, תסתכל על חצי הכוס המלאה. אני אומר לך, תסתכל על חצי הכוס הריקה ותהנה מזה שהיא ריקה. עכשיו, אבל היא ריקה. יפה. כי בעין של הבן אדם, הוא רואה חצי כוס מלאה, חצי כוס ריקה, הוא מסתכל על חצי הכוס המלאה. עכשיו, אם הוא מסתכל על הריקה או בדיכאון, אם הוא מסתכל על המלאה, הוא שמח. עכשיו, תמיד, תמיד, תסתכלו על זה, תמיד שאנשים שמחים, זה תמיד בגלל הדברים הטובים שלהם. אין בן אדם שרוקד בגלל הצרות שלו, אומר, איזה כיף שאין לי, איזה כיף שאני חולה. הוא לא מבין מה טוב בזה. עכשיו, ואם הוא כבר שמח, נגיד כמוך, אז אתה אומר, בגלל מה שיצא לי מזה. אז אתה לא שמח בגלל הרע, אתה שמח בגלל משהו אחר. זה כמו נגיד שאתה עובד קשה, אז נותנים לך מזכורת. אז אתה אומר, למה טוב לי פה? בגלל המזכורת. אז אתה לא נהנה מהעבודה, אתה נהנה מהמזכורת. אבל רבי נחמן אומר, לא, אתה צריך ליהנות מהיגון והנחה. אתה צריך לקחת את הרע ותכריח את עצמך למצוא מה טוב בו. אבל מה היתוך של זה? זה נגיד מה שהוא אמר, אבל. לא, רגע, חכה, אני קודם כל מדבר כקו חשיבה. כשיש לך דברים רעים בחיים, לא, אתה נסה למצוא מה טוב בזה. זה עצמו שאתה לא יודע מה אתה רוצה לעשות בבוקר, זה עצמו מה טוב בזה. לא מה יצא לי מזה. אז זה אותו דבר. אה? זה אותו דבר. אז אתה לא הבנת, מה זה נקרא? למצוא מה שטוב בו. אוקיי. תקשיב, לדוגמה, נגיד שהוא עובד, הוא יקבל משכורת. המשכורת זה טוב, העבודה זה רע, נכון? מה יותר טוב? המשכורת או העבודה? המשכורת, עכשיו, הוא אומר, אין לי חשק לקום בבוקר. לא יודע מה אני רוצה עם עצמי, אני מטרה, אני מדוכא, כולם מתקדמים, אני לא מתקדם, אני מיואש, לא יודע מה, סיפור. עכשיו, הוא אומר, מה טוב בזה? המשכורת שאני אולי אקבל מזה. אולי בזכות זה אני אגיע לזה הערה. אז הוא לא מוצא מה טוב בזה. הוא אומר, זה טוב בגלל דבר אחר שגורם לזה. אבל אתה דבר אותו בגלל דבר אחר. אם הוא לשמו... זה אומר שלא הבנת, אז אנחנו נסביר עוד פעם. אוקיי. המשכורת היא טובה, כשאתה אומר אני נהנה, אתה נהנה מהמשכורת. אתה יכול להגיד לא, אתה נהנה מה שאתה מקבל מהמשכורת, בסדר? אבל באופן יחסי הפוקוס שלך, אתה נהנה מהמשכורת, כשאתה לוקח את הכסף, אתה נהנה מזה. אוקיי. מעבודה אתה נהנה פחות. אוקיי. ההנאה של העבודה היא נובעת מההנאה של המשכורת. אוקיי. יפה. עכשיו, בן אדם שהוא סובל, אז הוא הרבה פעמים אומר, מה שלהורג מחשל, אני אלמד מזה משהו. אז אתה לא נהנה מהדבר עצמו, אתה נהנה ממשהו אחר. עכשיו, הראינו שתצליח ליהנות מהדבר עצמו. אתה סובל לא מהמשהו עצמו, אלא ממשהו אחר. אתה לא הבנת מה אמרתי, אתה מדבר עכשיו על נושא חדש? לא, לא, אני מדבר על אותו דבר, או שאני לא יודע. אל תסתבך. בן אדם אומר, רע לי בבוקר. למה רע לך בבוקר? כי אני לבד. דוגמה. אוקיי, בוא נמצא מה טוב בזה. אוקיי, מה טוב בזה שאני לבד? שאולי עכשיו אני ארגיש מספיק רע ואני אכיר מישהי, נניח. אז לא טוב לך מזה שאתה לבד. טוב לך מזה שאולי תכיר מישהי. אבל גם רע לך בגלל זה. למה רע לבן אדם? כי הוא רחוק מה להכיר מישהי. לא, כשאתה אומר... בן אדם אומר רע לי בגלל X. עכשיו רע לך זה מדכא, כשאתה חושב על ה-X הזה, עושה לך רע? יפה, תהפוך את זה, תגיע למצב שכשאתה חושב על ה-X זה עושה לך טוב. אינטואיטיבית, אתה עכשיו חושב על בעיה, חותכים אותך, בסדר? רע לך מזה? עכשיו, אתה יכול למצוא מה טוב בזה, לברוח למקום אחר, כאילו, לאיזה טוב זה מוביל, או לחשוב על טוב אחר. אבל אתה לא, בן אדם לא נהנה מעצם הדבר הרע עצמו, המחשבה שעושה לך רע היא לא עושה לך טוב. שרע לך, אבל זה לא בגלל הדבר עצמו. אתה מרגיש שזה בגלל הדבר עצמו אולי, או שאתה חווה, לא יודע. אנחנו, אני מסכים איתך שזה לא, בסדר, זה כבר נושא אחר. זה... אתה אומר, אף פעם לא רע לך מהדבר עצמו, אף פעם לא טוב לך מהדבר עצמו, בסדר, זה נושא אחר. אבל אני אומר עוד פעם, הבן אדם בראש קם בבוקר, אומר לעצמו, אין לי שום מטרה בחיים, רע לי. Okay. אז אני רוצה שיהיה לו מספיק שכל להגיד, אין לי שום מטרה בחיים, טוב לי. איך זה גיבי? חכה, קודם כל, מה אני אומר, מה הכיוון? אז הנה, אתה מבין, נכון? אז מסביר, אה? אני גם מבין. אני מסביר כאסטרטגיה, לא דווקא אין לי מטרה. אני מדוכא מזה שיעזבה אותי, וטוב לי מזה. מזה עצמו, כאילו, הקו חשיבה צריך להיות הפוך. עכשיו, כל השיטות מה מסבירות, הסברתי את זה הרבה פעמים, הפריבילגיה של מה שאני מסביר, אם יש לך תיקוחים, אז אתה יכול ליהנות מהדבר הרע עצמו. שבקטלוג של השיטות הרוחניות, אין את האופציה הזאת בקטלוג. זאת אומרת, בקטלוג שלהם יש
או לסבול ולפעמים ליהנות, או לא לסבול. אין את האופציה של ליהנות מזה שרע לך. אין את זה, כאילו לא, לא, זה לא בחלק מהביזנס. עכשיו, עד כדי כך שהתלוננו עליי, למה אני אומר שגם אחר כך יש סבל? כאילו הם כל כך משוכנעים שהסבל הוא רע, שהם בטוחים שאני לא הבנתי את הכל, כי אמרתי שגם בסוף יש סבל. אבל זה בדיוק הפוך. אני, בגלל שאני מבין שהסבל הוא טוב, לכן אומר לך, גם בסוף יש סבל. אבל זה לא רע שיש סבל. זה לא רע שיש רע. אבל הם שלא הבינו מה טוב ברע, אז הוא יחלום, מה פתאום שבסוף יהיה סבל? אין דבר כזה. מקשיב. תגיד, אני לא אוהבת את העבודה, ואני אוהבת את המשכורת. אתה אומר שאני צריכה לראות מה טוב בעבודה. אז זה כמו חצי כוסות מלאה, לראות בעבודה את הטוב. עוד פעם? אני לא אוהבת את העבודה. מה זה שונה? נכון. טוב את העבודה. לא, אבל זה שונה. מסביר, לכן חצי כוס מלאה, חצי כוס ריקה, נכון? יש בן אדם שאומר, למה אני שמח לשתות את הכוס הזאת? בגלל חצי הכוס המלאה. יש בן אדם שאומר, למה אני שמח לשתות את זה? בגלל חצי הכוס הריקה. זאת, זה שונה. אבל בכל, אפילו שאתה לא אוהב את העבודה, אם אתה רואה את החצי כוס המלאה בעבודה, אתה מבין? אתה עברת את העבודה לחצי כוס מלאה. הפכת אותה למלאה. את אומרת שגם הטוב שנמצא ברע הוא לא מוחלט, כי יש לו גם הפך. לדוגמה, נגיד בן אדם רע לו מהעבודה, נגיד לו בוא תהנה מהעבודה. זאת אומרת, בעצם תראה את הטוב שבעבודה, אבל עדיין יש גם רע בעבודה. אז זה כאילו כמו תראה את חצי הכוס המלאה. זה כמו תראה את חצי הכוס המלאה, כאילו היא אומרת, נגיד שבאמת בן אדם רע לו מזה שאין לו מטרה בחיים, אני אומר לו תמצא מה טוב בזה. אוקיי, אז היא אומרת, טוב, אז גם אם נמצא מה טוב בזה, זה כאילו אני מסתכל על חצי הכוס המלאה, מה זה שונה? אבל זה קצת שונה, כי חצי הכוס המלאה זה בעצם הפוקוס שלך עובר לפה. ואני מדבר על חצי הכוס המלאה, אחרי אני אומר שהריק הוא עצמו הופך להיות מלא מהיבט מסוים. זה, את מבינה את ההבדל? יש ולא אומר, תראה, זה בטוח רע. אוקיי, בזכות מה, למה ניתן זכות קיום לחצי הריק? בזכות החצי המלא. לעבוד זה בטוח רע, לסבול זה בטוח רע. למה בכל זאת אני מוכן לסבול? כי זה נותן לי משהו אחר טוב. אני אומר, לא. תמצא מה טוב בעצם זה שאתה סובל. עכשיו, דרך אגב, מה החיסרון של מה שאני מציע? ומה שאני מציע יש לו חיסרון, אבל בכל דבר יש חיסרון. כי אם אתה תצליח ליהנות מזה שיש טוב ברע, זה גם יכול לגרום לך שאתה גם תחשוב שחצי הכוס המלאה היא גם ריקה. כאילו, אם בן אדם יש לו מספיק שכל, שהוא יכול להבין ולחוות שהחצי הריק הוא מלא, אז גם יכול להיות שהשכל שלו יגרום לו לחוות שהחצי המלא הוא ריק. אתה? נכון, נכון, כי אם אתה מסוגל לקחת דבר רב וליהנות ממנו, אז יכול להיות שגם המוח שלך ייקח דבר טוב ויסבול ממנו. ואז מה יקרה לך בסוף אם יהיה לך את שני הצדדים האלה? אתה תהיה על השווה, שזה לא גרוע כל כך להיות על השווה. תהיה בשווה. אם המוח שלך, תראה, היום המוח שלך אומר זה טוב, זה רע. אם המוח שלך ייקח את הרע והפוך אותו לטוב, ייקח את הטוב והפוך אותו לרע, אוקיי, אם הוא ייקח את הרע והפוך אותו לטוב, הרווחת. אבל אם הוא יהיה כל כך מתוחכם שהוא יודע לקחת את הרע ולהפוך אותו לטוב, הוא גם יכול לקחת את הטוב ולהפוך אותו לרע. אז מה יקרה לך אם הטוב יהפוך לרע והרע יהפוך לטוב, יהיה בלופים כזה? כי אם הרע יהפוך לטוב, הטוב לרע, זה כבר נכנס לו ללופים, כי כל פעם אתה לא תוכל להאחז בשום דבר, זה לא טוב ולא רע. אז הגעת, אתה לשמש שזה לא טוב ולא רע. אז מתוך זה לפעמים יהיה יותר טוב, לפעמים יותר רע. כן. אני מבין את מה שאתה אומר. מה אתה מבין? אני מבין ש...